פוליטית. אתה אמרת קודם שהתלבשו על נתניהו. אתה גם מאמין שהתלבשו עליך? בייחוד לא אור מה שרואים עכשיו? את מדברת על העבר או על העתיד? לא, מה שקרה עכשיו, על הסדר הטיעון, על ההווה. אני גם רוצה, במיוחד לאור כל מה שאתה רואה עכשיו, ראש הסעדה והעדות שלו. תראה, אני רק מפנה אתכם לשיחה סגורה שהייתה ליועץ המשפטי לממשלה דאז, אביחי מנדלבליט, עם מערכת עיתון הארץ. ושם הוא דיבר פתוח, הוא היה משוכנע שאף אחד לא מצוטט אותו ולא מקליט אותו, אוקיי? זה בבית. ואז אתם מבינים שהוא דיבר את מה שהוא חושב באמת. והוא אמר שם, רגילים, כשהוא דיבר על החקירה של ארי דרעי, הוא אמר, רגילים לומר שהער הוליד עכבר, פה אפילו עכברון זה לא הוליד. מה זה, מה השמות? אז אתה מצטער על הסדר טיעון? לא, אבל אני רוצה לשאול שאלה אחרת. לא, שנייה, אתה מצטער על הסדר טיעון? אם היית שואלת לפני 20 שנה, כשהייתי יותר צעיר ויותר חזק, הייתי אומר לך שכן, אבל עם כל הכבוד, כשאני צריך, יודע שאני, אתה הולך למערכת משפט של 5 שנים, 7 שנים, לגייס מיליוני שקלים, ואתה יודע שאתה מתחיל בבתי המשפט, כש-98% לא יוצאים זכאים בבית משפט, זה לא משנה אחר כך אם אתה כן זכאי או לא זכאי, אז העדפתי. אבל ביבי הולך עד הסוף. אני מחזיק לו אצבעות, ואני ממש מתפלל שהוא יהיה חזק, זה לא פשוט, זה לא קל, אבל אני חושב שזה שירות גדול מאוד לעם ישראל, למרות שהוא סובל מאוד, שעם ישראל ידע, יראה את האמת. אבל תסביר לי משהו אחד פשוט, אני חייב לשאול על זה. אתה יודע, אתה, הרי, אני זוכר אפילו כנער כאלת את קמפיין הוא זכאי ואת תחושת הנרדפות. איך זה שאתה באמת יושב בממשלת ימין, ממשלה עם נתניהו 12 שנה, ואתה לא מוביל מאבק במערכת המשפט, שאתה יודע מה היא עושה למי שהיא לא חפצה בעיקרו, וזה כאילו אף פעם לא היה נראה שזה משהו שיושב לכם בראש בכלל. שאלה טובה מאוד, ידידי. שאלה טובה מאוד. לצערי הרב, צריך לומר את האמת. בנימין נתניהו, עד שלא חש ולא ראה את זה, לצערי הרב, מתוך כוונה טובה, הוא שמר על מערכת המשפט. הוא האמין שמערכת המשפט חזקה, טובה, אסור לנגוע בה. אבל אתה חשת. דקה, דקה. אבל אני, אתה יודע, אין חבוש מתיר עצמו מבית הסורים, ולכן אני כל הזמן כששוחחתי איתו, כשניסינו לעשות, אז פעם זה היה כחלון, פעם זה היה אחרת. יש לנו הזדמנות עכשיו חזקה מאוד, ואני האחרון שרוצה לפגוע במערכת המשפט. אני חושב שעם ישראל חייב מערכת משפט ומערכת פרקליטות ומשטרה חזקים, למה אם לא חלילה וחס, יהיה הפקרות בזה, חייבים. אבל שיהיה ברור, כמו שאמרתי מקודם, שהמערכות הללו יהיו שקופות, יהיו תחת ביקורת, ושכל אחד יעשה תפקידו. לא יכול להיות שבית המשפט העליון ישפוט בנושאים ערכיים על פי השקפת עולמו, והוא יכריח אותי ואותך, או את כל הפוליטיקאים שנבחרו על ידי הציבור, הם לא נבחרו. הם ישפטו רק בנושאים חוקיים. יהיו שינויים במערכת המשפט? לא, כפי שאמרתי בהתחלה, בית המשפט ישפוט, הכנסת תחוקק, והממשלה תמשול. ההסכם הקואליציוני, אתם תכניסו את זה כתנאי להסכם קואליציוני עתידי? זו השאלה. אין צורך לעשות את זה. כל השותפים בגוש שלנו, שנמצאים כבר שנה וחצי תחת גוש חזק או יותר, כבר 3 שנים, והגוש הזה לא מתפורר, כולם, אין חילוקי דעות היום, כולם מבינים שצריכים לעשות את הדברים, אנחנו לא נדבר, אנחנו נעשה בזה. אתה תסכים שהילד שקד...